Good afternoon. אחר צהריים טובים. פה מדובר על פאנל מן החלומות. אפילו עבור ג'ון לקארה, שהיה שמח מאוד לראיין את כולכם לאיזה ספר מתח נפלא. יש לנו כאן שני גנרלים, טרובניקוב ופטראוס. We have one professor. יש לנו פרופסור אחד, שלושה או ארבעה דוקטורנטים. יש לנו מרגלי על בעבר, טרובניקוב ופטראוס. יש לנו לא פחות מארבעה שגרירים. The record is held by Mr. Menon. בידיו של מר מנון. הוא היה בכמה שגרירויות בארצות קטנות כמו סין, פקיסטן, סרי לנקה. יש לנו, כן, גם בישראל, נכון, טוב שאתה מזכיר לי. יש לנו שר חוץ, מר מנון לשעבר. יש לנו סגן שר חוץ, מר טרובניקוב. יש לנו אדם אחד אשר יצר את התכנון של הקדורסי, של המקום שבו יושבת ממשלת צרפת, תיארי דה מונבריאל. כמו כן, העורך של פרסום יוקרתי ביותר שנקרא פוליטיק אטרנג'ר, פוליטיקה זרה, קבוצה מרשימה במיוחד, שאיתה אנחנו נערוך את הדיון בשעה הקרובה. ואגב, אם כולכם הבאתם איתכם את המדליות שלכם, הרי שהבמה לא הייתה עומדת בזה, הייתה קורסת. נדמה לי שמדובר פה ב-30 מדליות, ואני לא יודע למה שלוש מדליות הן דווקא מפולין, איך הן הגיעו. בכל מקרה, בואו נתחיל את הדיון לגבי המחיר ההולך ויורד של הנפט. זאת תופעה חדשה למדי. כאשר אנחנו מתבוננים במחירים לפני כשנתיים, מדובר היה על 120 דולר לחבית, היום אנחנו פחות מ-30 דולר. כמה זמן אפשר הכלכלה, כמה הכלכלה של כמה מדינות יכולה לעמוד במצב כזה? ובכן, כמובן שלו הייתה לי תשובה לשאלתך, הרי גם לאחרים הייתה אותה תשובה, כך שבמקום לענות ישירות לשאלה, הייתי רוצה לומר דבר מה. אני עצמי התחלתי להתעניין בענייני נפט בהקשר למשבר הראשון של הנפט ב-1973. אני הפכתי להיות מנהל של צוות התכנון בצרפת לפני 43 שנה, ומאז אני הבחנתי בדבר שהמוחות הגדולים ביותר שעובדים הרבה מאוד ומקבלים משכורת יפה מאוד עבור עבודתם, התחילו לנבא את מחירי הנפט תמיד תמיד טעו, ובגדול. כך שהשאלה האמיתית היא, מדוע המצב הוא כך שלא ניתן לנבא לחלוטין את מחירי הנפט? ואני אתן לכם שתי דוגמאות. האחת בשנת 2000, כאשר ולדימיר פוטין נבחר בפעם הראשונה להיות נשיא רוסיה, באותה עת מחיר הנפט היו מתחת ל-15 דולר לחבית. ואז אתם יודעים, כל המומחים אמרו שכדי לאזן את התקציב הרוסי, הרי שמחיר הנפט היה צריך להיות מעל ל-15 דולר לחבית. וכל המומחים בשעתו אמרו שמחיר הנפט מעולם לא יעלה על 15 דולר לחבית. לפני שנה, או בפעם האחרונה שזה היה 100 דולר או משהו כזה, כולם הסבירו, טוב, אתם יודעים, בגלל סין, בגלל זה, בגלל ההוא, מחיר הנפט בחיים לא ירד מ-100 דולר לחבית, וכך וככה וכך הלאה. כך שאני אעצור כאן, ההיפותזה שלי היא
שאם אנחנו כל כך לא מסוגלים לנבא בצורה ראויה, הרי זה בשל העובדה שמחיר הנפט הוא פוליטי. פוליטי לאשורו, ותלוי כמובן בכל מיני נסיבות פוליטיות שיכולות להשתנות. והמילה האחרונה היא, תסתכלו היום, ערב הסעודית, המדיניות שלה היא ללא ספק להוריד את מחיר הנפט כדי להביך את איראן וגם כדי להביך את ארצות הברית. בגלל החיכוך שיש בין סעודיה לבין ארצות הברית, אבל בעוד שנה, כאשר יהיה נשיא אמריקני חדש, יכול להיות שניתן לחשוב שיהיה איזשהו הסכם שישנה לפתע פתאום את כל התמונה כולה. ושיעור הצמיחה, מה הוא יהיה בסין בעוד שנה, שנתיים, אנחנו לא יודעים. ולכן, אם יש איזשהו רעיון אחד שאתם יכולים לקחת ממה שאמרתי, אנא, התבוננו במה שקרה לאותם מנבאים של מחיר הנפט בעתיד, ואתם תופתעו כולכם. מכיוון שאתה מוביל אותי ככה עכשיו לשאלה אחרת, לאן הולכת אירופה? איך אנחנו יכולים לראות את סוף החלום של אירופה המאוחדת, ואולי את היותה מנהיגת עולם, או שזה רק גיהוק שהולך ועובר. הסוף הוא תמיד ההתחלה, אומר הדובר. אנחנו מדברים על העולם שהופך להיות יותר כאוטי, יותר בלגן גדול, אבל העולם עדיין, השחקנים הראשיים בעולם הם עדיין מדינות. וכל המדינות הן לא בבלגן, אין לה שם כאוס. ולכן אני חושב שהדבר הראשון שעלינו לעשות, במיוחד כאשר אנחנו מדברים על אתגרים כגון הטרור וכל אלה, וכל הדברים הקשורים לטרור, הוא לעבוד ולשתף פעולה עם מדינות, כולל כאשר אנחנו לא אוהבים כל כך את המדינות האלה, אפילו כאשר אנחנו לא אוהבים אותן. באסיה, לדוגמה, יש שם מדינות כמו סין שמנסה לעשות רפורמה לעצמה, אבל אנחנו לא תמיד מסכימים עם המשטר הסיני, שלא לדבר על המשטר בערב הסעודית, או באיראן, או במקומות אחרים, אבל הנקודה היא שעלינו לעבוד יחד עם מדינות, ומדינות הן תמיד מאחורי הבעיות והקשיים, מפני שמי מסייע, מי תורם, מי מסייע לאותם עימותים שקיימים בכל המקומות. כמובן שהמדינות, אבל האיחוד האירופי איננו מדינה, הוא הפך להיות מעין יחידה פוליטית אחרת, ואתם יודעים שמדובר פה מעין מעבדה פוליטית לאיך העולם אולי ייראה בעוד 100 שנה מהיום, כאשר תהיו עצמאות רבה יותר. כמובן שהאידיאולוגיה הראשונית של האיחוד האירופי הייתה איכשהו לאחד את הדברים, אבל היום בגלל הנפילה של ברית המועצות, אנחנו צריכים אולי לשנות את המודל הבסיסי למשהו אחר, אולי לסוג אחר של יחידה פוליטית, אבל הדבר הזה ייקח זמן. ואחרי נפילת הברית המועצות, אנחנו ניצבים בפני אתגרים עצומים. אנחנו צריכים כמובן את הארצות האירופית, ואין לנו מספיק ממשל, והיום אנחנו מתמודדים עם הרבה מאוד בעיות, כגון הפליטים. הפליטים זה המשבר האחרון, אבל לפני כן היו בעיות כספיות, מוניטריות. ואם יש לנו את היכולת לשפר את הדבר ולשנות אותו, זה יהיה בסדר, אבל זה ייקח הרבה מאוד זמן. תמיד האיחוד האירופי מציב את העגלה לפני הסוסים, ואני אומר שמדובר פה על בעיה לכל העולם כולו. כי אם האיחוד האירופי יתמוטט או יתפרק, אני אומר שלא יקרה, אבל אם האיחוד האירופי אכן יתמוטט או יתפרק, תהיה זו טרגדיה לעולם כולו. ולכן הבה נעבוד יחדיו כדי לשפר את הדברים ולתקן אותם, כי אני אומר שהאיחוד האירופי אכן ישרוד ויהפוך אף לחזק יותר בעוד 3-4 שנים. The impression
הרושם והתפיסה במזרח התיכון היא שהנשיא אובמה היה תומך מאחור, היה תוקף מקדימה ומסתכל מלמעלה. האם ממשיכו בתפקיד, מחליפו בתפקיד, יבוא מנקודת המבט של ארצות הברית בעשור האחרון, שלא היה זה עשור כל כך מוצלח מבחינת התוצאות? האם זאת תהיה המדיניות האמריקנית גם אחרי 2017? לא, אני חושב שכבר חל שינוי למען האמת. אני חושב שהוגן לומר שכאשר הממשל הזה נכנס לתפקידו, הייתה תחושה שארצות הברית יותר מדי מושקעת במזרח התיכון. אגב, אולי יותר מדי מושקעת באירופה, והם רצו לאזן את הדברים מחדש, לעבור לאזור אסיה, ואז לאורך זמן הייתה בעצם את השליחה של הכוחות לעיראק, את ההורדה של הכוחות בעיראק. אחר כך ראינו את הקו האדום בסוריה, שהתברר שלא היה קו אדום כל כך, וראינו את ההיסוס והאמביוולנטיות אל מול האופוזיציה בסוריה, על אף שהיה שימוש בכוח שכן היה יכול להצדיק זאת. ואני חושב שזה מאוד ברור בשל אותן מלחמות מאוד יקרות ומאוד מתסכלות. ראינו את זה אחרי קוריאה, אחרי וייטנאם. אנחנו לא רוצים שיהיה שוב כזו התנגדות לאיראק ולאפגניסטן כמו שקרה בהיסטוריה, אבל אני חושב שהמטוטלת הזו שעברה לצד אחד, היא עברה לחזרה לצד השני. שמעתם את השגריר שפירו מסביר מה אנחנו עושים. אנחנו מובילים קואליציה של למעלה מ-60 מדינות. יש לנו כוחות על הקרקע באיראק, למעלה מ-3,500 חיילים ממגוון יחידות, מבצעים משימות שונות. למען האמת, המאמץ נגד דאש בעיראק תופס תאוצה, רואים כוחות מיוחדים גם בשטח בסוריה, כך שיש בהחלט חזרה מסוימת למזרח התיכון. ולמען האמת, ארצות הברית לא עזבה את המזרח התיכון מעולם. אני יכול לומר לכם שאנחנו שימרנו את היכולות שלנו, את היכולות שהיה צורך לשמר כדי לוודא שאיראן לעולם לא תשאיר את האורניום למצב של רמה צבאית, גם לאחר הנסיגה מעיראק. ואני חושב שמה שנעשה הוא בעצם מצב מציאותי. ארצות הברית ניסתה בעצם לשנות את האיזון, להשקיע במקום אחר, אבל בסופו של דבר עכשיו הבינו ששוב, אם ארצות הברית לא תוביל את הכוחות, לא תוביל, אז הכוחות שמתנגדים לנו לא ירדו מעצמם. השגריר ושר החוץ לשעבר מנון, אנחנו בישראל ואתם בהודו מסתכלים טוב טוב על העלייה האיטית של סין. כאשר אתם מסתכלים על האסטרטגיה מאחורי התוכניות השונות והמזימות השונות, למשל One Belt One Road, ההתפתחות, הבנייה, האם עלינו לחשוש ממה שיקרה מעבר להיבט הכלכלי, או שמה אנו רואים משהו מעבר למה שהסינים עצמם חושבים אפילו? אני חושב שהתשתית היא בעלת ערך. כבישים הם כבישים. חשוב מאוד השימוש שבו, שעושים באותה תשתית. עד כה הסינים מדברים על בניית כבישים, מסילות רכבת, רשתות, צנרות, על מנת לרשת ולחבר את כל התשתיות. זה הרעיון מאחורי One Belt One Road. השימוש שיעשה בתשתית הזו, הסינים יגידו שהכל עבור הכלכלה, פיתוח חברתי, לרווחת הכלל, אבל השאלה היא מה יקרה באירופה ואסיה, מה יעשו באותו אזור. אנחנו רואים משהו מאוד מעניין. כשאנחנו יושבים בהודו, אנחנו מסתכלים מערבה ורואים בלגן, רואים מהומה, רואים חוסר סדר,
וכשמדברים על שינוי סדר עולמי, מדובר בעצם בשינוי בלגן עולמי. מדובר בעצם באיזשהו סדר חדש שנוצר באותה יבשת. סין עובדת יחד עם הודו, בין אם מדובר במאבק בטרור, אבל אז מסתכלים על סייבר ועל תחומים אחרים, על החלל. אז מבחינתנו אנחנו בעצם נמצאים בתווך. יש, בין אם מדובר בסדר חדש ביבשת באמצעות אותו One Belt One Road, השימוש בתשתית הזו לא ברור, כמו שקרה בג'ינגיס חאן בדרך המשי, נעשה בתקופה הזו שימוש מגוון, ואני חושב שזו הבעיה. כיום אין שום מקום שבו המדינות יושבות ומדברות על השימוש שיעשה באותה תשתית חדשה, באותה טכנולוגיה חדשה, וכיצד הן מתכוונות להתמודד עם האיומים החדשים שאנו רואים. בעוד חמה החזיק במיקרופון, שר החוץ שלך, שר החוץ של הודו, נמצא כרגע בישראל, סליחה, שרת החוץ, וייתכן שכעת היא נפגשת עם ראש הממשלה לקראת ביקורו של ראש הממשלת אינדיה, של ראש הממשלת הודו בישראל. יש לכם בהודו מיעוט מוסלמי לא קטן. הביקור הזה מהבחינה הזו הוא ביקור מאוד אמיץ בהתחשב בפונדמנטליסטים ואותן רוחות קיצוניות שנושבות מן המזרח. האם הודו צריכה להיות מוטרדת מהשפעות דאש וארגונים קיצוניים כאלה? כן, אנחנו מאוד מודאגים, וכל הזמן שיתפנו פעולה עם ישראל בנושאי המאבק בטרור, מפני שיש לכך שני היבטים. ראשית, יש לנו 7 מיליון הודים שעובדים במזרח התיכון, ששולחים את המשכורות שלהם חזרה. יש לנו כמובן גם ייבוא של נפט מהאזור, וכמובן שיש לנו 7 מיליון אנשים שיכולים בעצם להפוך לקיצונים. אבל גם לגבי כל מיני ארגוני טרור שנמצאים באזור, והם פועלים, כל אנשי דאש מזדהים, כל מי שאנחנו שמענו עליו בהודו, כולם, על כולם שמענו מהקהילה עצמה או על ידי בני המשפחה. בשל אופי הקהילה, זה החוזק שלנו, זו העוצמה שלנו, ועל כך אנו צריכים לעבוד. אותה תחושה של קהילתיות בחברה, לשמר אותה, כדי שהם ימשיכו להיות מאוחדים נגד הזיהום הזה, אבל זה לא פשוט, ואנחנו צריכים לפעול יחד עם כל ידידותינו. אני חושב שאחד הדברים שאנחנו יכולים לעשות עם דאש זה שאנחנו משתפים פעולה טוב יותר עם מדינות אחרות במזרח התיכון מאשר אי פעם בעבר, כי כולם מאוחדים נגד הטרור. אבל מבחינתנו ישראל חשובה מאוד בתחום הזה ובטיפול בו. תודה רבה. פרופסור רבינוביץ', אנחנו שמענו עכשיו מן השגריר של ארצות הברית, הייתי אומר בצורה די בוטה, ביקורת על הממשלה הישראלית ועל מדיניותה מבחינת ההתנחלויות, הקשר עם הפלסטינים. האם איבדנו הזדמנות להעמיק את הקשרים שלנו עם מדינות באזור, פרט לירדן ולמצרים, אבל לארצות המפרץ אולי, על ידי כך שלא שינינו את המדיניות, לפחות בצורה חלקית לגבי ההתנחלויות? כי הדבר הזה ממשיך להיות משהו שסעודיה וכמה מדינות הגולף לא יכולים פשוט להסיט את ראשם מן הבעיה הזאת. האם הייתה הזדמנות? האם עדיין יש הזדמנות? אם פשוט נשנה את המדיניות שלנו לגבי הנושא הזה? כן, אני חושב שהייתה הזדמנות וישנה גם. הנשיא רוזוולט הגיע למזרח התיכון עם אשתו ונפגש עם המלך אבן סעוד בזמנו. הוא יצא מהמפגש והוא אמר שב-40 רגע למדתי על המזרח הרחוק ועל הבעיה הפלסטינית יותר ממה שלמדתי במשך שנים רבות בוושינגטון. והדבר הזה קרה גם להרבה מאוד אמריקנים שהגיעו לישראל.
ואז אפילו הג'נטלמן שיושב לימני, הוא ביקר בארצות המפרץ ובסעודיה, הוא שומע שוב פעם את הפזמון הזה כל הזמן לגבי הפלסטין, פלסטין, ואני חושב שהגנרל פטראוס, גם כשהוא דיבר בקונגרס, הוא אמר שהיה קשה לארצות הברית להיאבק במקומות כמו עיראק ואפגניסטן, כאשר הערבים לא היו מרוצים מהקשר שיש לוושינגטון לגבי ישראל והפלסטינים. והדבר הזה השתנה בצורה דרמטית בשנים האחרונות משלוש סיבות. האחת, האיום האיראני, שהוא הרבה יותר מפחיד, במיוחד בעיני ארצות המפרץ, מאשר העניין הפלסטיני. הדבר השני, איום דאש. והדבר השלישי, התחושה רווחת שהמשטרים נמצאים בסכנה, והגנה על המשטר ועל המולדת היום זוכה בעדיפות. והעניין הוא שאכן היה שלום בין ישראל למצרים מאז 79, עם ירדן מאז 94, ודבר חשוב מאוד הוא שההכרה הדדית בין ישראל ואש"ף בזמנו, שזהו אלמנט מתמשך מהסכמי אוסלו, עדיין חי וקיים. ולכן אם אתה סעודי או כווייתי, אתה פוליטיקאי או איש עסקים בעולם, ואתה מתבונן בהיררכיה של האתגרים שעומדים בפני הביטחון הלאומי, ואתה אומר, אם בין אם הפלסטינים לא מכירים בישראל, למה שאני אכיר? ולכן הם מוכנים שיהיו להם יחסים עם ישראל, דברים שלא קרו בעבר, וכאשר הם עוסקים עם אירופה או עם ארצות הברית, כאשר העניינים מופיעים באג'נדה, העניין הפלסטיני הוא לא בשורה הראשונה. אבל הוא עדיין נשאר כמכשול להתפתחות יחסים עמוקים ואמיתיים ויציבים עם מדינות רבות ושונות, ואני חושב שהם לא משלים את עצמם שפתרון מושלם של העימות והסכסוך הישראלי-פלסטיני הוא מעבר לפינה, אבל אני חושב שהם חושבים, ובצדק, שניתן אולי לרכך את הבעיה, ואולי יהיה איזה הסכם כולל, והיום הסטטוס קוו יש בו מגוון רב של אפשרויות והזדמנויות, וישראל יכולה להיות רחבת לב ואולי משכילה למדי כדי ללכת דווקא בכיוון הזה. והם אכן מצפים למין התקדמות כזאת לפני שיעלו בדרגה את יחסיהם עם ישראל. לכן אני חושב שמבחינה זאת יש הזדמנות, וישראל יכולה להפוך להיות יותר אקטיבית ויותר נראית בפוליטיקה של האזור. ואם לא נעשה כך, הרי אנחנו מפספסים משהו. ומכיוון שיש לך כבר את המיקרופון, אני אשאל אותך. ראש הממשלה שלנו, ללא ספק גאה מאוד, אולי בצדק, לגבי ההתפתחות של היחסים והצלחות במזרח הרחוק, הודו, סין, אפילו כמה מדינות באיחוד האירופי. האם יש באמת משמעות ליחסים שלנו עם ארצות הברית היום? אני רוצה להרחיב את הנושא, מפני שהיו הצהרות מפי חברים בכירים בקבינט הזה או השני או כל מיני אנשי ממשלה במדינות שונות שדיברו על האפשרויות ואולי הרצון של החלפת התלות בארצות הברית או להפחית את התלות בארצות הברית וליצור קשרים חדשים עם סין, הודו ומדינות אחרות. אני רוצה להזכיר את העובדה שכאשר הייתה הצבעה באו"ם, השגריר הישראלי באו"ם לא הצביע, הוא יצא מן האולם. לא הצביע יחד עם ארצות הברית, זה היה פעם ראשונה. וההיגיון מאחורי זה היה שהיחסים בין רוסיה וישראל כיום הם חשובים מספיק כדי
לעשות מין מחסה כזה. והתגובה שלי היא כזו, אני חושב שזה האינטרס שלנו וגם האינטרס של ארצות הברית, שהתלות העמוקה שלנו היא בארצות הברית צריכה להיות מופחתת קצת. יש לנו באמת קשרים עם מדינות אחרות, וזה הופך את החיים גם לוושינגטון וגם לירושלים קלים יותר וטובים יותר. אבל בסופו של דבר, כאשר מדובר בעניינים קריטיים, למשל אוקטובר 73 לדוגמה, או כאשר צריכים פרטנר כדי לסכם הסכם שלום ולאשרר אותו, אז אין שום חליפה לוושינגטון, ולכן האידיאל מבחינתי היה מדיניות חוץ עשירה וגלובלית, לפתח קשרים עם מדינות באסיה, באמריקה הלטינית, אולי להפוך את המדיניות החוץ שלנו לעשירה יותר, אבל בכל זאת היחסים החשובים ביותר הם עדיין עם ארצות הברית. תעבירו מיקרופון. In my view, Russia לדעתי won רוסיה ניצחה ב-2-3 מערכות בשנים האחרונות. האחת, אתם פחות או יותר הצלחתם להתחמק מהבעיה האוקראינית, והדבר השני, הצלחתם לפתור את המשבר הכימי בסוריה ללא מלחמה של ממש, וללא ספק ארצות הברית יצאה משם, ובאיראן, ההסכם עם איראן מבחינה מסוימת הוא גם הצלחה של רוסיה ושל המדיניות שלה. לא לגמרי, אבל בערך. באיזו נקודה הנפילה של מחירי הנפט אשר משפיעה את המדינה שלך בצורה מאוד דרמטית, דיברתם על 15 והיום זה 25 דולר, הרי זה עניין מאוד מאוד רציני, וגם הסנקציות האירופיות, וגם כל המורכבות הזו יכולה להשפיע מאוד על רוסיה. באיזו נקודה, אני שואל, אם בכלל רוסיה תעשה איזשהו ריסט עם ארצות הברית? I would מדובר if I can גנרל טרובניקוב, אם אני יכול להדגיש נקודה, האם יש אפשרות שאולי אתם תהיו גמישים יותר בעניין אוקראינה לדוגמה בגלל כל מה שקורה? It does not depend only הדבר הזה לא תלוי רק ברוסיה. Bilateral relations are יחסים דוד צדדיים, הם יחסים דו צדדיים. צריך שניים ללחוץ ידיים. או שניים לטנגו. דברים רבים תלויים במצב באוקראינה עצמה. קודם כל אני הייתי מעדיף Ukrainian president לראות את הנשיא האוקראיני חזק יותר מאשר הוא היום. This is the most important thing. זה הדבר החשוב ביותר. To have a deal with a country שיהיה הסכם עם המדינה. A blind angle very שהיום נמצאת באיזשהו עיוורון. זה דבר קשה מאוד. פרושנקין הוא הנשיא. Yatsenyuk is the prime minister. Yatsenyuk הוא ראש הממשלה. How do you see the relations between these two leading figures of the republic? בין שני המנהיגים האלה של הרפובליקה? They don't have much in common. אין להם כמעט שום דבר במשותף. They have different founding. יש להם יסוד אחר ושונו. יש להם כיוון דרך שונה זה מזה. ועם מי אנחנו מתעסקים? זו שאלה מאוד מסובכת ברוסיה. למשל, רק לאחרונה,
מבחינת רוסיה, אנחנו הפחתנו את מחיר הגז. יצניוק החליט לא לקנות גז. It is your choice. Okay, בחירה שלו. And we are not going to pressurize Ukraine never. ואנחנו לא עומדים ללחוץ על אוקראינה מעולם, לא עשינו כך, מפני שבמדינה הזאת יש הרבה מאוד אנשים דוברי רוסית, ויש הרבה מאוד רוסים שחיים שם. Ukraine, I think, אוקראינה, לדעתי, is going to face very difficult עומדת time. להתמודד עם קשיים רבים מאוד, like ומה שלא הייתי רוצה לראות. A frozen conflict. Like Transnistria, Gorno-Karabakh, כמו שהיה בשעתו, ואימותים אחרים שהיו על אדמת ברית המועצות לשעבר. It will be tremendous headache for ללא ספק זה יהיה כאב ראש עצום לאוכלוסייה שלנו, לממשלה שלנו וגם כמו כן אני חושב שאנחנו נוכל deal with this. להתמודד עם הדבר הזה, ומדוע? Because sanctions, this is double-edged sword. סנקציות היא חרב פיפיות. It cuts both sides. היא יכולה לתקוף את שני הצדדים, במיוחד את אירופה. And I predict ואני חוזה the middle of the year, שעד מחצית השנה הבאה, האיחוד האירופי would make its position much milder. ימתן מאוד את עמדותיו ויחליט אותה בברית טרנס-אטלנטית עם ארצות הברית, מפני שכן אפשר לחתום על ברית כזאת, adopted by all the states, אבל אם היא תאומץ על ידי כל ארצות אירופה, פה יש סימן שאלה די גדול. ראו את המצב של הולנד, דיברו על משאל עם, אשר דחתה את אוקראינה כחברה עתידית באיחוד האירופי, כך שלא מדובר פה בעניין פשוט. I would like to have אני הייתי רוצה לבקש מגנרל פטראוס לדבר על מה שאמרת רק עכשיו ולהוסיף לכך שאולי ארצות הברית וגם אתם, אבל ארצות הברית עם השאיפה לנאטו שלמעשה יצרה את התגובה הרוסית, אולי צריך שיהיה איזשהו הסכם גלובלי אירופאי אמריקאי, לא רק לגבי הגבולות הקיימים אלא גם לכלול את יורו-אסיה. האם הדבר הזה בכלל אפשרי לדעתך? קודם כל אני רוצה לומר משהו על מחיר הנפט בכל זאת. אני ביליתי זמן רב מאוד על הדבר הזה. אני הייתי כלכלן פרופסור בחיים הקודמים שלי, אבל כשראיתי מנהל ה-CIA, שאלו אותי מה יהיה מחיר הנפט אחרי הסנקציות לאיראן, ואנחנו בנינו היצע וביקוש בצורה מאוד מאוד נחרצת, חשבנו על כל האופציות הפוטנציאליות בעתיד, והגענו למחיר שהוא בעצם היה נכון. אני הייתי הבן אדם שנסע לערב הסעודית וביקשתי מהם לשאוב עוד מיליון חביות שבאותה תקופה לא רצו להכניס לשוק, אבל הן לא קיימות כבר היום. היום כשמדברים על מחיר נפט גולמי, מדובר פה על פצלי שמן ששולחים אותם לשווקים ולא לממשלות. ולמעשה העניין הוא שהשוק היום הוא 1.5 מיליון חביות ליום מעבר לאספקה הנצרכת, ויש עוד אפילו נפט רב יותר שזורם, וזה מעבר לסעודית. של ערב הסעודית, הם שואבים ככל שהם יכולים, מפני שאצלם התפוקה היא הכי הכי נמוכה. הם כמובן עושים כסף מכל מחיר שהוא, הם פשוט מכניסים איזה קש לאדמה ויוצא נפט. אבל גם בודקות, אבל להם יש להם דפיציט, גירעון בתקציב של 90 מיליארד ומשהו כזה, והם יודעים שברגע שהם יוציאו
כמה שיותר נפט זה לא ישנה, זה אף פעם לא יפצה אותם על מה שהם עושים בהנחות שלהם. ואנחנו יודעים שהיום יש אנרגיה מתחדשת, והיום יש גז טבעי, ויש הדברים מאוד דברים שבאים במקום הנפט, אנחנו מדברים על אוטובוסים ועל משאיות, אפילו רכבת כבר מדברים על זה שלא צריך דלק, ולכן אני חושב שזה ברור מאוד, אבל זה כוחות שוק מאוד אובייקטיביים. זה לא שהשוק לא נופל מפעם לפעם, וגם הוא נכנס לסיכונים כאשר דאעש פלשה לעיראק, אבל ללא ספק הדברים מתאזנים, ואני חושב שלמען האמת כל מפיקי האנרגיה, במיוחד אלו שהם גם מייצאים כמו רוסיה, אני חושב שמדובר על 60% מההכנסה של רוסיה, זה מנפט ומגז טבעי, ומחירי הגז הטבעי גם הם יורדים מאוד, ואתם תראו שארצות הברית גם היא מתחילה לייצא אנרגיה. לכן רוסיה נמצאת במצב קשה מאוד, במיוחד עם כל הסנקציות שהוצאו עליה באיחוד האירופי בגלל מה שקרה באוקראינה. הרי ללא ספק היום גרמניה ובתמיכת ארצות הברית עושה סנקציות כנגדם, אבל אנחנו לא רוצים לראות עימות שכפו על שמריו. אנחנו רוצים לראות את אוקראינה שהיא מצליחה, שהיא מסוגלת לעמוד בכל האתגרים הפנימיים, שהחיכוך בין הנשיא ובין ראש הממשלה, וסוף סוף תתמודד עם כל הבעיות של הקשיחות של השחיתות וגם שלטון החוק. אני הייתי שם לפני כמה חודשים, ואנחנו מקווים, זה התקווה שלנו. והמאבק למען אוקראינה הוא לא רק לגבי דרום מזרח אוקראינה, אלא אפילו בקייב, ואנחנו מקווים מאוד ש הוא גם יתמך על ידי האוקראינים. אני לא זה שחושב שעניינים שקשורים להזמנה לנאטו, להצטרף לנאטו, ושהאיחוד האירופי יצדיק את הדבר הזה, אבל די הוגן להכיר בעובדה שיש דאגות רוסיות לגיטימיות לגבי מדינה שהייתה חלק ממש של רוסיה, לא רק של ברית המועצות. Maybe I have the history wrong and you can correct me, doctor, but אולי אני טועה, אבל אני חושב שבשעתו אוקראינה זה ניתן לאוקראינה על ידי חרושצ'וב באיזה לילה מאוד סוער כאשר דיברו על אירועים מסוימים שקרו באוקראינה באותה עת. לכן אני לא זה שישב כאן ואומר activities with Ukraine from NATO or something justify the Ukraine and NATO wanton arming of separatists who brought much damage on the southeastern Ukraine, הביאו נזק רב מאוד לדרום מזרח אוקראינה, took the entire Crimea peninsula, או שכבשו את כל החצי אי באוקראינה. Yes, I would like to make one remark on כן, אני רק רוצה להעיר על אוקראינה. אני חושב שזו דוגמה טובה מאוד מדוע עלינו לשים לב יותר למדינות ולאינטרס, אינטרס הליבה של אותן מדינות. אני חושב שלאחר התמוטטות הגוש הסובייטי היה קמפיין אידיאולוגי במיוחד בארצות הברית ובאירופה לגבי ליטא ומדינות אחרות, להגיד שאוקראינה צריכה מהר מאוד להצטרף לאיחוד האירופי ולנאטו. ואני חושב שאנחנו בעצם עשינו פרובוקציה לרוסיה והתעלמנו מהרגישות של רוסיה בנושא הזה, ובעצם לא יכולנו כלל לקלוט את אוקראינה באיחוד האירופי בעתיד הקרוב. זו האמת. ובאשר לנאטו, עשינו טעות פוליטית גדולה ב-2008 בפסגה בבוקרשט, כאשר אפשרנו להם לומר שאוקראינה וגיאורגיה יכולות או להצטרף לנאטו. זו הייתה טעות גדולה מאוד, וכעת אנו משלמים את המחיר על כך. אבל להגיד היום שאוקראינה יכולה להצטרף לאיחוד האירופי בעתיד הקרוב,
זה פשוט לא מציאותי. אנחנו, כמו שאמרתי קודם, אנחנו צריכים לתקן בעיות גדולות מאוד באיחוד האירופי, על מנת שהאיחוד האירופי בכלל ישרוד. זאת צריכה להיות הקדימות העליונה, ואוקראינה צריכה לפתור את בעיותיה הפנימיות, ובמיוחד השחיתות, מפני ששחיתות איננה אולי רק זכות היתר של סין או מדינות אחרות, וייקח זמן רב לטפל בסוגיות הללו. ולכן אני רוצה לבקש מכולם להיות קצת יותר מציאותיים. יחסי החוץ צריכים להתבצע על בסיס המציאות, לא על שום בסיס אחר. טוב, נותרו לנו רק כמה דקות אחרונות, ואני רוצה להזכיר מדינה אחת, שחקן אזורי שלא הוזכר פה בשיחות. טורקיה. האם אירופה שילמה מחיר כבד מדי על מנת שטורקיה תסגור את שעריה בפני הפליטים, במובן הזה שלא מדובר רק ב$3 מיליארד, לא זה הנושא, אלא שהיא כמעט נתנה לטורקיה יד חופשית לעשות כרצונה עם האופוזיציה בטורקיה, עם הקורדים? האם אירופה באמת יכולה לעמוד מאחורי התחייבותה שיום אחד טורקיה תהיה חברה באיחוד האירופי? אז תשובה אירופית ממך ומאיתמר רבינוביץ', האם אנו באמת יכולים להשיג הסכמה כלשהי עם מנהיג כה בלתי צפוי כמו המנהיג טורקיה? בואו נתחיל קודם עם מר דמובריאל. ראשית, ישנה תעלומה גדולה או סימן שאלה גדול לגבי מה הנשיא ארדואן מתכוון לעשות, מה הוא מנסה להשיג. יש הרבה מאוד סימני שאלה. הוא בהחלט הרבה פחות מעוניין להצטרף לאיחוד האירופי משהיה בעבר, ואנו באיחוד האירופי, כפי שאמרתי, איננו נמצאים בנקודה שבה אנו יכולים להאיץ את התהליך. באשר ל$3 מיליארד, להבנתי, אנחנו מוצאים את פעולותיו, מוצאים שפעולותיו מאוד איטיות, אך בהחלט מדובר בצעד הכרחי שטורקיה תנקוט יותר צעדים. אבל יש בעיה טורקית שהיא הרבה מעבר למה שאני אומר. אני חושב שאחד או אחת התגליות האחרונות בהתפתחויות במזרח התיכון היא החולשה המובנית של הממשל בטורקיה. טורקיה היא מדינה חברה ב-G21, יש לה למעלה מ-80 מיליון איש. היא נבחנת על ידי מעורבותה במשבר הסורי, מטפלת בנושא הקורדי באופן פנימי בשתי חזיתות. המדיניות לא הייתה מוצלחת. כאשר שר החוץ שם עיצב את מדיניות החוץ של טורקיה, הם רצו שיהיה מינימום חיכוך עם השכנים, וציניקן אחד אמר שהוא צריך היה פשוט להוסיף אפס ליד האחד. זו מדיניות. אני אקח קרדיט על כך, על הצבת האחד לפני האפס. לא, אז לא יכול להיות, אני אמרתי ציניקן. ובכל עוד מקרה, מתברר שטורקיה עם למעלה מ-20% מיעוט קורדי, עם האלווייטים שהם לא אלווים, הם מעין שיעים שתומכים בסורים בחלק הדרומי של טורקיה, לא יכלו שתהיה להם מדיניות יציבה לגבי סוריה, וכמובן שיש את האידיוסינקרטיות של ההתנהלות של הנשיא, כך שזה יהיה מאוד הגיוני שטורקיה וישראל יתפייסו ויהפכו לעמודי תווך של יציבות באזור. אני חושב שאלו עניינים של אגו ויוקרה. יש כאן שני מנהיגים שרגישים מאוד
לתדמית שלהם, לשאלה של מי היה טוב יותר. אני חושב שזה מה שצריך לעשות, אני לא בטוח שניתן לעשות זאת מהר. מוכן לגזול שתי דקות שחייבים לי בגלל הנאום של השגריר. שאלה אחרונה, 20 שניות לכל אחד. לפני 100 שנה בדיוק, כמעט בדיוק, במאי, שני חבר'ה, סייקס ופיקו, עשו סדר במזרח התיכון. האם ניתן, בגלל שכל השחקנים באזור מפסידים, האם ניתן לקבל שידור חוזר של הדבר הזה, איזושהי הסכמה, איזושהי פעולה שתחזיר לאזור סדר כלשהו? הגנרל פטריוס, תתחיל בבקשה. לא נתתי לך זמן לכתוב שום דבר. לא, אני לא חושב שיהיה איזה רעיון גדול אזורי שניתן יהיה להשוות ולו במקצת למה שסייקס ופיקו הצליחו להשיג בזמנו. אני חושב שבמקרה הטוב יהיו מדינות ספציפיות שישנו את גישתן. יכול להיות שזה אפשרי. אני חושב שאיראק למשל יכול להישאר יציבה באמצעות איזשהו הסכם עם הסונים ועם קורדיסטן. אני חושב שיהיו מדינות אחרות שיהיה הרבה יותר קשה לייצב, סוריה למשל ולוב יהיו מאוד מאתגרות בתחום הזה. אני חש ש לא ניתן להיכנס לאותו נחל פעמיים. אגב, שתי המעצמות באותה תקופה הלכו לרוסיה וקיבלו ב-1916, מפני שרוסיה קיבלה את הנתח שלה מהאימפריה העות'מאנית בים השחור. מר דמובריאל, לגבי סייקס פיקו, לגבי האפשרות שהדבר הזה יכול לקרות שוב כדי שיושב הסדר על כנו במזרח התיכון. אני חושב שיש אפשרות מסוימת אם המעצמות האמיתיות באזור והמעצמות החיצוניות העיקריות ירגישו שיש להם אינטרס לכל הפחות לא להגדיל את רמת הכאוס או לפחות להפחית את רמת הכאוס. ומי הם השחקנים המרכזיים מעבר לישראל? ישנם שלושה: טורקיה, איראן ומצרים. כל שאר המדינות באזור הן כאלה שנוסדו לאחרונה ומאוד שבריריות מכל מיני סיבות, ולכן טורקיה כל כך חשובה. זו הסיבה שאיראן כל כך חשובה, ודנו בכך רבות על אף כל השאלות שאנו מעלים, וזו הסיבה שמצרים חשובה כל כך וכה שברירית. וכמובן מחוץ למזרח התיכון המעצמות הגדולות הם ארצות הברית, רוסיה שיש לה הרבה מאוד ניסיון במזרח התיכון, והאיחוד האירופי על אף הקשיים שהזכרנו בקצרה. בהצלחה, אני אומר. אוקיי, מילה אחרונה, איתמר. איתמר הוא ההיסטוריון מבינינו, הוא יכול לספר לנו, אבל לא עכשיו. ההיסטוריה תספר לך שסייקס פיקו, אגב, סייקס פיקו, לא פיקו, ז'ורז' פיקו היה שמו המלא. מה שסייקס פיקו עשו הוא שהם יצרו קשר עם הלבנט בין האזורים הבריטים והצרפתים. זה לא כלל את טורקיה ולא את איראן ולא את חצי האי ערב וגם לא את מצרים, כך שבעצם מדובר בחוסר הבנה מסוים. ואני חושב ששני אנשים או שתי מדינות יכולים, האפשרות ששני אנשים או ששתי מדינות יכולים להביא סדר למזרח התיכון, אולי אם זה רוסיה וסין, אם הם לא מכניסים את, אם הם לא משפיעים כעת במזרח התיכון הזה, הם ישפיעו בעוד 20 שנה, ואני חושב שזו המציאות שלה צריך להתכונן. איתמר, זה היה יותר סייקס מפיקו. טוב, אני רוצה להודות כעת לכל הגנרלים, הפרופסורים והמרגלים.